רוצה לחזור אחורה, המחשבה שנמצאת בבית מלך. אוקיי. אני נמצאת בבית, אתה מדבר על מחשבה שהיא חוזרת על עצמה מבחינת העבר. אז היא בבית קברות, כן? בסדר. ואמרת שכשאתה חושב על העתיד, המחשבה עדיין בבית קברות. אז איך אתה... אפשר להעביר את זה יותר פשוט. כל מחשבה זה בית קברות. בסדר. איך אתה בעצם... כל מחשבה זה עבר. בסדר. כל מחשבה זה עבר. אם אתה מניע קדימה, ואתה מניע דרך המחשבה... מה אני מניע קדימה? אתה רוצה ליזום דבר מסוים. אתה רוצה לעשות דבר מסוים. כן. זה בא לך דרך המחשבה. לא, אתה קודם חושב, אתה לא הולך ועושה. אז זה סותר את הבית קברות. אם המחשבה באה ומניעה את הבן אדם לפעולה, אז זה חיובי. זה לא חוזר על עצמו. כי בהגדרה שבית קברות זה אומר שהמחשבה כל הזמן נמצאת במקום שהוא מכאיב, נכון? מקבע, מכאיב. ומה החוויה של כל אחד? תבדקו. כשאני רוצה אפילו ליזום משהו חיובי, אני לא חווה מתח? אני לא נצמד לתוצאה עתידית? כן, אבל ככה נעשים דברים. מה נעשה? אתה יוזם, אתה פורץ קדימה, אתה רוצה לעשות מה? אתה רוצה להקים עסק, המחשבה באה, מניע אותך, פרנה נכנס למחשבה ומניע אותך קדימה. איך תעשה דבר מסוים, עתידי, אם לא תחשוב עליו קודם? אז אני שואל שאלה, למה ליזום בכלל עסק? למה ליזום עסק? כדי להתקיים, כדי לממש את עצמך, כדי להגשים כל מיני... עסק לא יממש את עצמך. מימוש עצמי זה בעצם רק התרה של כל השליחה. להתקיים, את הקיימות כבר עצמה, הממשות קיימת לפני הרעיון שחושב שהוא יתקיים. רגע, אז בואו נסתכל. וכשיהיה לך עסק, מה את באמת מחפשת שם? להיות מה? מאושר. מישהו חווה, מישהו, בסדר. זה, תכף ניגע גם בזה. להיות בעצם מאושר. מישהו חווה, אם היה לו עסק שהוא חווה עושר? נפך. שהיה לי עסק, הייתי רק מתרדת כל הזמן. מה אני עושה פה? אתה אוסף את כולנו, החלטת, הייתה מחשבה? אני אספתי מישהו. איך אספתי אותך? לא פגשתי אותך אף פעם, איך אספתי אותך? לא הייתה לך מחשבה לפני שהחלטת שאתה מלמד? לא. אז איך זה קורה? החיים קורים בלי שאתם חושבים עליהם. את חשבת להיוולד או פשוט הגוף נולד? ומאותו רגע את חשבת איך לשרוד, או מי שדאג לך מסביב, דאג לגוף מסוים לשרוד. ואחרי זה הדברים קרו, זה sequence of events. מה שקורה, המחשבה אני חושבת שהיא זאת שעושה. היא זאת שחושבת את המחשבות, והיא שעושה את הפעולות. ועכשיו, I am the doer and experiencer of pleasure and pain. כן? עכשיו, נכון, הרבה פעמים זה קפיצה גדולה מדי לרוב האנשים, כי אומרים, רגע, מה נקרא? אני לא זה שעושה. אז עכשיו אני לא אעשה שום דבר? זה כבר עשייה. כן? ועוד רעיון של עשייה. זה לא קשור לדברים שקורים או לא קורים. מי פה חושב שהוא בכלל, הוא מדמיין שהוא מחליט את גורלו? אתם לא חושבים שזה יהירות? מסתיר את המצבד על מה שהדת... זה אותו דבר. אתה כאילו מצבד במה הכיוון של הדתיים. מה הכיוון של הדתיים? הכל מלמעלה. מי
מלמטה. אני אומר הכל מאחורה. כשאתה שוטף את הרצפה כמה פעמים בשבוע כדי שיהיה לנו נעים ונקי. לא, אני לא עושה את זה בשבילך. יש לך מחשבה, אני צריך או רוצה לשטוף את הרצפה כדי שיהיה נקי. כשאתה הולך למכולת לקנות לחם. זו שאלה טובה. זה ככה, אם אתם מסתכלים, מחשבה מופיעה, לא? אני לא תלויה במטופלים שלי כדי ללכת לקנות לחם במכולת, למשל, או במערכת כלשהי. המחשבות שכבר נלוות לזה זה סיפור אחר. אבל... אוקיי, אז יש את ההתבוננות בזה. בעצם מה את משתפת? לא, אני מצטרפת את הדעלית. אני צריך משהו בשביל להתקיים. כן? לא? בתור גוף פיזי. אני רואה את התלות הזאת, אבל אני רואה שהתלות הזאת קיימת? כן. לצרכים הבסיסיים שלי? כן. כן, יש איזו מידה מסוימת של תלות, לא משנה באובייקט שהוא... ומה הצרכים הבסיסיים שלך? הצרכים הבסיסיים שלי הם קודם כל להתקיימות פיזית. מה זה אומר? ורגשית, ו... מה זה אומר התקיימות פיזית? נכון. דיום פיזי זה... שלושה דברים. מה שקשור בחיים. שלושה דברים. נכון, לישון. פוד, אוכל, ביגוד ומחסה. נכון? כן, שהמחסה כולל בתוכו מיסים לידיעת עוד השורן שהם מאוד נחמדים ויפים. זה הכל מה... זה כבר את מגשימה את רצונותייך. להגשים רצונות תמיד זה הרבה כסף. לא שמתם לב? ברור שאני שם לב. אוקיי. אז רצונות עולה הרבה כסף. העניין הוא, בואו נלך קצת אחורה. אם אתם עדיין אף אחד או מישהו לא יפנים והתבונן פנימה לשאול את עצמו מה הוא באמת צריך. אם הוא עוד לא מבין את זה לעומק, שהוא לא צריך שום דבר, הוא תמיד יהיה, המחשבה בתוכו תשכנע את עצמה מה עדיין הוא צריך להשאיר את עצמה בפחד. אז בואו נבדוק את זה, מה מישהו צריך. הבנות שלי מתחילות בשנה הבאה ללמוד, לימודים אקדמיים. אוקיי? Okay. Okay. המחשבה שחוזרת כל הזמן הוא מי עומד לממן את הלימודים האקדמיים? האבא שלהם שם, או מי, או אין, או... רק עצם המחשבה הזאת מכניסה אותי כבר ללופ. יופי, אז כשמישהו רוצה, מי שעושה... רגע, את כבר נכנס, מה זה לסרט? לסיפור, ברור, יש סיפור. מי שעושה עבודה, מי יממן את הבנות שלי לאקדמיה? האם המחשבה הזאת היא בכלל אמיתית? מי אני ללא המחשבה הזאת? אני צריך לדאוג לעתיד שלא קיים. האם זאת האמת? עכשיו, אם לקחת את התפקיד, אז את צריכה. עכשיו נחזור ל... כשאדם הוא בעל משפחה, כן? זה היה איזה אדם נאור ששיתף. הוא אמר, אם אתה לבד, תישאר לבד. אם אתה עם בן זוג, תשתדל שלא יהיו לך ילדים. אם יש לך ילדים, תעשה את מיטב יכולתך. הוא דיבר על לעשות עבודה. כן? עכשיו, אם אתה בעל משפחה, בכל המסורות מסתכלים קרוב, גם ביהדות, גם כששיתפו בהודו אדוויטה, גם בבודהיזם, בכל המקומות, אמרו, ברגע שאתה נהפכת להיות בעל משפחה, יש לך לדאוג לילדים עד שהם בוגרים. אם אתה רוצה לעשות עבודה עמוקה כשהם בוגרים, יש לך להתפקס רק על עצמך, הם ידאגו לעצמם, ואתה עכשיו תסתכל פנימה, בתוך עצמך. שאלה כמה אנשים באמת רוצים להתעורר מהחלום שנראה כל כך אמיתי.
ומתי מישהו יגיד, די, אני לא מתעניין יותר בכל הרעיונות והאמונות שמופיעות בתוכי, ואני לא אתעניין בהם יותר, זה אומר, לא הולך להמשיך להיכנס ולהזין אותם ולאבד בתוכם. אני הולך כל פעם שהן מופיעות, אני אתעניין בהם בזה שאני אחקור אותם. אין דרך אחרת להשתחרר, מה לעשות? אני באמת, בכנות, אין דרך אחרת. אי אפשר להמשיך לחלום, להזדהות עם המחשבות ולחוות את עצמכם. זה לא הולך, הם שני, אתמול קראנו ולפני קיים, זה שני polarities, צוות מנוגדים לגמרי. לכן זה כל כך נדיר גם. זה נדיר. אז כל אחד יש לו בינו לבין עצמו לשאול, רגע, מה הכי חשוב לו? לסדר לו את החלום, או לחוות נצחיות מודעת שלא משתנה. ואם הוא יסדר לו את החלום היום, מחר החלום שלו ישתנה, אני מבטיח. אז יהיה לו חלום יותר נעים עכשיו, יהיה לו חלום בלעות בזמן אחר, יהיה לו חלום קצת יותר נוח בזמן אחר, ועוד פעם חלום נעים ומדהים, ועוד פעם חלום רע. הוא ישתנה, הוא ינוע בין טוב לרע. השאלה, אם מישהו מזהה כבר שהוא חולה, עד מתי הוא ימשיך להזין את החלום הזה? עד מתי? אז אנשים אומרים לי, בא, אני מתחיל ביזנס, וזה אני אומר להם, בהצלחה. רק בתוכי אני משתתף בצערה. אם הם רוצים לדעת האמת. אם הם שבועים בתוך החלום, זה מאוד חשוב, זה יתמוך בהם, עד שיהיו מספיק מוכנים להתעורר ולעזוב. וכל אחד איפה שהוא נמצא. רק אתה לא יכול להיות תלוי במשהו חיצוני ולחוות חופש. אני רואה שאני לא חווה שאני צריך שום דבר. עכשיו, כולכם, אתם כולם באותו מצב. מה שקורה זה מה שאתם צריכים. ומה שלא קורה, אתם לא צריכים. אז כשמישהו אומר לי, אני צריך לחיות יותר זמן, וכמה רגעים אחרי זה הוא נפטר מהגוף, זה ברור לי שהוא לא. אם מישהו לא נכנס לו יותר נשימה, כן? הוא נשף ולא נכנסת שאיפה, זה ברור לי שהוא לא צריך עוד שאיפה. אין, זה הכי ברור שיכול להיות. ואם אני לא רואה, כשאני אסתכל טוב, זה מראה לי. אז תגידו לי מה אתם צריכים. מישהו אומר, אני צריך אוכל. כן? אם יש לך. אם אין לך, אתה לא צריך. אני צריך מים, בלי זה אני לא יוכל להתקיים, הרי זה עובד. אוויר, מים ואוכל. זה לפי הסדר. ואני לא יודע כמה אנשים מכם באמת אתגרתם את עצמכם לא לאכול תקופה. כן? ולפגוש את הרעב בתוככם. אני לא יודע, יש מישהו פה שפגש את זה? כמה זמן? ברגע שאתם תיגעו קצת באוכל, אתם תבינו שאתם לא צריכים אוכל. ואתם לא סובלים אם אין לכם אוכל. אתם סובלים רק מהתגובתיות סביב התחושה הפיזית. גם אם אתם חלשים, אין. אז אם לא מאתגרים את זה, לקודים בעולם של דמיונות, שבועים. אז מישהו צריך אוכל? כשיש אוכל. מישהו צריך כסף? אם יש כסף. מישהו צריך אוויר? אם נכנס לו אוויר. מישהו צריך מים? אם יש לו מים נגישים, הוא שותה. ואם אין לו, הוא לא צריך את זה. ואותו דבר עם מחלה בגוף. מישהו צריך סרטן? אם יש לו בגוף סרטן. הוא לא צריך סרטן, אם אין לו בגוף סרטן. ככה זה, וכל מחלה וכל דבר. וזה לכם, וזה לילדים, וזה לנכדים, ולנינים, ולהורים. זה ככה. להתעורר זה אומר להתחיל להיות, אפשר להגיד, ריאליסטי.
מה זה ריאליסטי? ריאליסטי זה לראות את המציאות כמו שהיא. אנשים אומרים, זה לא בסדר שאנשים הורגים אחד את השני. באיזה כוכב אתם חיים? הרי כל מה שקורה זה מה שאנחנו צריכים. ומה שאנחנו צריכים תמיד יותר אדיב ורך ולא גורם סבל לעומת המחשבות שלנו. כן, המציאות תמיד היא יותר, היא לעולם לא גורמת לאף אחד סבל, אתם שמתם לב לזה? אם לא, תשתפו, אם כן, תשתפו. אני חושב שיש כמה סורים ואפגניסטנים שלא כל כך יסכים. בסדר, אתה לא יכול לדעת את החוויה שלהם, רק בתוכך אתה מזהה את זה? יש חוויות שאני הייתי גם מבטר. הנחה מספיק מבוססת נראה לי. אוקיי, בוא נחזור לזה. אף אחד פה לא סובל ממה שקורה. ברטריט זה משתקף מאוד חזק בין כאב לסבל. מאוד ודאי אנשים שברטריט חווים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, זה רק פותח להם חלון להתחיל להתבונן ביום יום בתוכם. אף אחד לא סובל משום דבר שקורה. ואז אני אומר, אוקיי, אני אומר משפט כזה, תאתגרו את זה, בואו נאתגר את זה. למה כשיש תגובתיות למשהו זה? אז מה? בואי תקחי דוגמה, מה קורה שאת בתגובה? התחושה היא של סבל. רגע, אף אחד לא סובל ממה שקורה. תקחו דוגמה שאתם מדמיינים שסבלתם ממשהו שקרה, בואו נסתכל עליה. אחרת, סתם תיאוריה. אני לא רוצה לדבר פה סתם תיאוריה, ובטח לא גבוה גבוה, כשאני לא יכול לקחת את זה לתוך החיים שלי.